אנחנו כבר יודעים מראש שנשמע בקיץ הזה על אלימות בני נוער, אלכוהול, תיקים, מעצרים, אולי אפילו חלילה יותר מזה. הנער דרור מזור כמעט היה אחד מקורבנות הקיץ האלה. הוא השתכר, הגיע למצב של מוות קליני, ואחרי השיקום הוא מעלה הצגה שמיועדת לצעירים שיוצאים רק לדפוק את הראש. שלום דרור מזור ושלום לאשתו, תמי. שלום רב, מה שלומך? שלומי טוב, אני רוצה להחזיר אותך לגיל 17, יצאת עם חברים, מועדון, אלכוהול, לאן הערב הוא התפתח? נכון, יצאנו, אנחנו חשבנו שאנחנו שולטים ואנחנו יכולים לשתות והכל בסדר, נהיה חיים למעשים שלנו. כמובן זו הייתה שליטה מדומה, כוס שתייה אחת הספיק לנו כדי לאבד את הראש, להתחיל להתנדד על אנשים, וגרם מהר מאוד למצב שמסלקים אותנו מהדיסקוטק. בעודנו מחוץ לדיסקוטק שיכורים ורוצים להקיא, אנחנו רואים מלגזה עם מפתחות בפנים, כאשר במפעלי שינקו, מפעלי ברזל, ולא היה שומר, נכנסנו והתחלנו לנהוג במלגזה, כאשר אני יושב בצד הימני ובעוד חבר שלי נוהג, הוא לוקח סיבוב, המלגזה מתהפכת כאשר אני נתקע עם הרגל השמאלית שלי במלגזה ונופל, והרגל הייתה מאחורי הגב 180 מעלות, ועוד 4.5 טון של המלגזה שוכבים עליי, האגזוז בוער לי על הדופן השמאלית של הבטן ושורף לי את הכליה ואת הכיס מרה, ואני נכנס לפעם הראשונה בחיי למוות קליני. כאשר אני במצב הזה, אני מובא לבית חולים, מגיעים אחרי הנשמה, החייאה, מכות חשמל, ומוותרים עליי שם ומכסים אותי בסדין ומובילים אותי לחדר מתים. ובזמן שאני במעלית של חדר מתים, בדרך לחדר מתים, אמא שלי צועקת, דוד המלך, איפה כל התפילות שהתפללתי לפניך? ואני פועל הבית, הבן אדם שלקח אותי, עד היום הוא רואה אותי מקבל צמרמורת, כי באותו רגע הרמתי את היד והזזתי את הצינורות מהפנים. כל זה נזכיר בגלל בילוי, תמים, רק ככה קצת אלכוהול של חבר'ה. תמי, את אשתו של דרור וגם ניהלת בעבר תיכון לנוער בסיכון, ואת מבינה שהסיפור הזה צריך לצאת החוצה כדי להגיד מה? על הבמות לצעירים ביולי-אוגוסט. כדי למעשה להעביר איזשהו מסר מאוד מאוד עיקרי, אחד שבאמת הכל אפשרי. היום בני הנוער הם לוקחים מצבים מאוד מאוד קיצוניים, כל דבר שקורה להם בחיי היום-יום זה שחור או לבן, אין דרך אחרת. מהר מאוד הם מאבדים את הכיוון ואת האיזון שלהם, ומטעות אחת קטנה, משליטה מדומה שהם חשים באותו רגע, הם יכולים להגיע למצב הזה של דרור, ולפעמים גם יותר גרוע. כן, אז מעכשיו המופע הזה על במות, משפט אחד שלך דרור לחבר'ה שיוצאים גם הלילה, חופש גדול. חברים, השליטה האמיתית היא לעצור את עצמכם, לחשוב קצת יותר בהיגיון, להבין שהגבורה שלכם בחיים היא תהיה מלעשות דברים אחרים, לעשות דברים בצורה אחרת, יותר אחראית, והשתייה למעשה היא מונעת מכם להגשים את עצמכם ואת החזון שלכם, כי היא יכולה להביא אתכם למצבים של חוסר ודאות ושל מקרים כמו שאני חוויתי, תאונה קשה. אתם בטח לא רוצים להיות במצב הזה, והיום אני עוד לפני השתלת כליה, אז תביני, כל החיים שלי הם היו עליות ומורדות, זה כמו ברכבת הרים בלי חגורה. מאז אותו לילה. זה סיפור מאוד קשה. אוקיי, ועכשיו שניכם על הבמה עם הסיפור הזה. דרור ותמי מזור, תודה רבה. תודה רבה לך. אלפי צעירים התגייסו במחזורי